התבהר שיד כל ישראל שווה בעבודת הבורא יתברך ויתעלה, וכל אחד מישראל יכול להשיג לעבוד עד הקצה העליון שבעבודה. כל אחד מישראל יכול להשיג לעבוד עד הקצה העליון שבעבודה. שמעתם? אין יהודי שלא יכול להגיע לקצה העליון. כל יהודי ויהודי יכול להגיע לקצה העליון. נכון שיפתח בדורו כשמואל בדורו, כל דור דור בדורשיו, כל אחד יכול להגיע ל-100% של הנשמה שלו, של הגובה של הנשמה שלו, אבל מבחינתו זה 100%. זה אומר הרב, והוא שיעבוד את בורו בכל עת ובכל רגע, בכל לבבו, בכל נפשו, בכל מאודו, כל ימי חייו כפי כוחו והשגת ידיו כמו שביארנו. ויש לנו לדעת כי יותר ייתכן לומר שיהיה עני ושפל רוח, עלו ונרדף להשיג בעבודת הבורא יתברך משאר ההמון אשר יש להם מעלה וחשיבות אצל בני האדם. בדרך כלל בעולם שלנו, מי מצליח? העשירים, החשובים, בעלי המעמד, אנשים נמוכים, מי מסתכל עליהם? חוכמת המסכן, בזויה. מסתכלים על האדם לפי איזה שעון יש לו. הוא יש לו רולקס, חביבי. יש לו רדו, מדו, בדו. הוא לובש חולצה של תומי המפגר. זה משהו מיוחד. מסתכלים עליו אחרת. אני עובד בגדים פשוטים. יסתכל עליו בכלל, אפילו שיכול להיות חכם גדול, חוכמת המסכן בזויה. מרזה אצל בני האדם. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו והתעלה לאב, חוקר כליות ולב, מסתכל על האדם פנימה. אומר הרב, דווקא הפוך. אותו אדם שהוא עני, תחל למי שיהיה עני, הוא שפל רוח, עלוב ונרדף, להשיג בעבודת הבורית ברך יותר משאר ההמון אשר יש להם מעלה וחשיבות אצל בני האדם. כי מתוך חשיבותם ומעלתם ורום לבבם, לא יקנע ולא ישפל בתכלית ההשפלה וההכנעה להכיר גדולת הבורא ורומותו וגודל חיובת עבודתו אליו, שהוא בריאה שפלה ובזויה. הרי יש שני דברים. האדם, כך כתב המסילת ישרים, רבינו משה חיים לוסעתו עליו בשלום, האדם צריך להכיר שני דברים. א', בגדולת הבורא, כמה הוא גדול, ב', כמה אני קטן. אי אפשר באחד בלי זה. צריך לדעת גדלות השם ושפלות האדם. כמה אני נמוך. כך האדם יוכל להשיג ולהשיג מעלה אחרי מעלה ולעלות מעלה מעלה. תראו אברהם אבינו כמה משבח את הקדוש ברוך הוא ומה אומר? ואנוכי עפר ואפר. דוד המלך ואנוכי תולעת ולא יש חרפת אדם ובזויעם. משה רבנו ואהרון לא עלו לתולדיכם כי אם על השם ואנחנו מה קיטלינו עלינו. מה? מה אנחנו? זאת אומרת, כדי להכיר את הקדוש ברוך הוא ולהתקרב אליו ולהגיע באמת לדבקות אמיתית, קודם כל תכיר את השפלות שלך ואחר כך גדולת השם. זה אמרנו פעם, שאפשר לומר שהאדם רוצה להתקשר לקדוש ברוך הוא, הטלפון שלו זמין תמיד. מה מספר הטלפון של הקדוש ברוך הוא? 1-0-0, משטרה. 1 זה הקדוש ברוך הוא, 1 ואני 0-0, אני כלום. כשאתה תדע שאתה 0, אז אתה תוכל להתקרב לקדוש ברוך הוא. שאדם בא עם גבה לבב, גבה לבב, רוחב, גבה עיניים, רוחב לבב, אותו לא אוכל. האדם הזה מרוחק מהשם. רק אדם שמבין את שפלותו, את קטנותו, ואת גדולת הבורא, יכול לעלות ולנסוק מעלה מעלה. וזה היו כל הגדולים. שהוא בריאה שפלה ובזויה. כדי שיעבוד אותו באמה וביראה, בכוונה שלמה ומחשבה טהורה, זכה וברא. כעניין שנאמר באברהם אבינו, ואנוכי עפר ואפר, אני מביא את זה פה, משה ואהרון ונחנו מה? דוד ואנוכי תולעת ולא איש. כבר ביארנו למעלה כי עבודת הבורא יתברך תלויה בכוונת הלב. ואם אין לב, אין עבודה. תדעו לכם, כל עבודת הבורא מתחילה מהלב ונגמרת בלב. אי אפשר לקדור לעובדו בכל לבבכם. היו הדברים מה שאנחנו צריכים היום על לבבך. כל הזמן, נו, כל הזמן התורה מדברת על לב. כל מקום. תראו תפילה. יהיו לרצון עם רפי, אבל והגיון ליבי לפניך. אם אין הגיון הלב, מה זה הגיון הלב? זאת אומרת שאני עכשיו מדבר, אני מדבר בחוכמה, במחשבה. אני חושב לפני שאני מוציא את המילים מהפה. אני לא מוציא מילים בלי כיסוי. כל מילה מחושבת. אז אני חושב על כל מילה שאני מוציא מהפה שלי. הרי הלב, הפה, הלשון הוא קולמוס הלב. זאת אומרת, בואו נאמר שעכשיו יש בו איזה מכשיר. כל מילה שאני אומר, הוא כותב.
נגיד, ימציאו מכשיר כזה, אולי ימציאו כבר, אני לא יודע, היום כבר אפשר לדעת. אתה אומר מילה, זה נכתב. אתה אומר מילה, זה נכתב. אני אומר מילים בלשון, כל מה שהלב מוציא, הלשון מוציאה החוצה. היא מוציאה את זה לתרגום מילולי, מוציאה לפועל. תראו לעצמכם שאדם לא חושב, והלשון מדברת. איך זה נראה? כמו אדם שמחזיק עץ ומקשקש. קשקושים. למה? זה סתם, אין שום קשר. המילים אין להם כיסוי. אין משהו שבא ונותן כיסוי לאותה מילה. אז זה סתם קשקוש. אז האדם מקשקש מילים. תפילה בלא כוונה, כגוף ולא נשמה. למה? אומנם אמרת את המלל. אבל מה עם התוך? לא יצק את התוך בפנים. אדם יצר יצירה עכשיו גולם, תבנית מן האדמה, אבל לא יכול להטיל ברוח חיים, כמו שגמרא אומרת, במסכת ברכות. אתה יכול ליצור צורה, אבל אתה לא יכול להטיל בו חיות. החיות היא העיקר. פסל, גולם, מה הוא שווה? כלום. הדיבור של האדם הוא היצירה, הוא הצורה. התוך שננסח בתוך הדבר, זה הכוונה שלי. אם אין כוונה, זה סתם מילים. סתם מילים, הערך שלהם נמוך מאוד. ולכן צריך לדעת, כשאדם מתפלל, וכשאתם מתפללים, אמר להם רבי אלעזר לתלמידיו, דעו לפני מי אתם מתפללים. מה זה דיבור לפני מה? הם לא יודעים איפה מתפללים? אם אתה תדע שאתה מתפלל לפני השם יתברך, אז ודאי שאתה תחשוב 10 פעמים. תראו, אנחנו אומרים לפני התפילה. אדוני, שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. זה פסוק בתהילים. מה זה השם שפתי תפתח? מה צריך שפתח את השפתיים? מה צריך לפתוח את השפתיים? תדבר, מה אתה רוצה? אלא, אמר פעם מרן הרב עובדיה, צריך להגיד על כל ישראל, אמר, משל, משל, הביא משל ודוגמה ממשהו שבאמת היה. סטלין ימח שמו ויאבד זכרו, זה היה רק 60 מיליון בני אדם. היה רוצח, רשע, מרושע, אכזר ועריץ, שאין דוגמתו בעולם, ועד היום מטורפים מעריצים אותו. אפילו במדינה שלנו. בקיבוצים מעריצים את סטלין. משהו לא נורמלי. אפשר להבין את זה. קום לעשות נקדישך ונעריצך למלך ולכי המלכים שמחו, להריץ את התורה עם מעריצים רוצחים. אנשים נבערים מדעת. לא משנה, עזבו אותו את המשוגע הזה ואת כל המשוגעים הנלווים אליו. אותו סטלין רשע, אנשים היו פוחדים ממנו פחד מוות. פחד מוות. הוא היה כמו נבוכדנצר, אנשים היו עושים ציוץ שמורג אותם, אין יותר מדי דיבורים, זה ישר מוות. והוא, יום אחד קרא זה איזה יהודי אחד, שהוא שמע שהיהודי הזה עשה דברים טובים למען רוסיה. עכשיו, היהודי לא יודע למה הוא קורא לו. הוא קרא לו. הוא בא אצלו, הגיע אצל סטלין, וסטלין רצה ככה לדבר איתו, לשבח אותו, אז קרא לו שיעמוד לידו. עמד ליד סטלין, מרוב פחד שעמד ליד סטלין, נעשה אילם. נשאר כך אילם לכל ימיו. שמעתי מהפחד. אומר הרב, להבדיל מיליארדי הבדלות, מי זה סטלין? היום כאן הוא מחר בקבר. מי זה? מה זה? מי את ותראי מאנוש ימות, או מבן אדם חצי רינתן? מה זה בן אדם? מה שווה? היום כאן הוא מחר בפח. מה שווה גרוש? בכל זאת תראו איזה פחד, מבן אדם. אתה עומד לפני מלך מלכי המלכים, ראשון, תחשבו על המלל הזה. מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא ראשון לכל ראשוני ואחרון לכל אחרוני, אין בלעדו, אין עוד מלבדו. הוא יצר ועשה כל העולמות כולם. וכבל שבע שמיים לפניך משתחווים. נער דינור נעשה מהזיעה של חיות הקודש, נער של אש, בשעה שהם עובדים לפני הקדוש ברוך הוא בפחד ואימה. אז מה? והאדם עומד עכשיו להתפלל לפני השם. איך האדם היה צריך להיות? משותק. ישר להיות אילם. לכן אומר השם, אני כל כך פחד שאני עומד לפניך, שפתי תפתח, תעזור לשפתיים שלי שאני יכול לדבר, שאני לא יגמגם, שאני לא יהיה אילם, שיגיד תהילתך. עד כדי כך היה צריך להיות ההרגש. והכל מתחיל מהלב. אדם בלי לב, זה לא שווה כלום. על כרם איש חסר לב עברתי, מה שנאמר לך. אדם חסר לב זה אדם שלא מתבונן. לב זה התבוננות. הלב מבין. ההבנה של האדם מבינה היא בלב. צריך לדעת האדם שאם לא ישעבד ליבו לבורא יתברך, שיעבוד בטוח יהיה לאדם. זה מוחלט. חייב להיות לאדם שיעבוד. אחד שעובד לכדורגל. יש לו מוח כדור. אחד שעובד, אני יודע מה, לסרטי טלוויזיה. אחד שעובד לתיאטרון. אחד שעובד לסימפוניה, לכל מיני יצירות קומפוזיטוריות של באך, מוצרט ווגנר וכל ה... וגנר שהיה מורו ורבו של היטלר, איך לשנוא יהודים ולרצוח יהודים, ואנשים שומעים את היצירות שלו ומתענגים על, ה...
על הדבר המטורף הזה. אנשים לא מתבוננים. אני אמרתי להם פעם בשיעורים. כשאנחנו היינו ילדים, בזמנו, אני לא יודע, היום הצעירים זוכרים בכלל שיש דבר כזה, היה אחד שקראו לו מייקל ג'קסון. זה היה כמו ג'קסון, שג'קסון חתך לצעירים את כל המוח ואת הנשמה חתך להם. כושי מטורף, שהיה לו אף עם שני חורים, גרעין של אבוקדו נכנס בפנים חלק. כל חור כזה. אדם משוגע על כל המוח שלו. ואנו מריצים אותו, אנשים חותכים ורידים. ואף אחד לא יודע מי זה האיש. רבותיי, אני קראתי כתבה שלמה. קראתי כתבה שלמה בעיתון חילוני. שאותו מייקל ג'קסון אמר, הוא היה עשיר גדול, אתם יודעים? אמר, אם היה לי מספיק כסף, הייתי עושה עוד פעם שואה לעם היהודי. ואנשים שומעים אותו ואומרים, מייקל! לא מייקל. זה היטלר. אבל אף אחד לא יספק להם את המידע הזה. מה הם מתעסקים לספק מידע לאנשים בטלוויזיה? את כל המידע הכי כוזב בעולם. תראו עכשיו את כל השמאלנים. איזה מידע הם משדרים? הם כל הזמן דיברו על חוק וצדק ומשפט. הם דוגלים בלהפר חוק וסדר, בלא לציית להוראות, בגלל שהממשלה לא לטעמם. אתם מבינים איך זה עובד? שהם נמצאים שם, הכל בסדר. אז לא נחפש היגיון לב אצל רשעים, כי לרשע צדיקים ליבם ברשותם, רשעים הם ברשות ליבם. שמתם לב? צדיקים ליבם ברשותם. מה זה ליבם ברשותם? הלב ברשותי. אני מחליט מה לחשוב, אני מחליט במה להתבונן, ואני מחליט את מה להזיז הצידה. אני שולט על הלב ועל הלב שולט עליי. זאת אומרת, במילים אחרות, הרשע משועבד לליבו, הצדיק, הלב משועבד אליו. הוא רוצה, הוא פועל. הוא מבין שהדבר הזה לא טוב, אפילו שהוא רוצה, הוא מזיז הצידה. הוא אומר ללב שב בשקט, יש החלטת מטכ"ל. מוח, לב, כבד. אני מקבל החלטות במוח, אני שומע מה הלב אומר, הלב משדר. עין רואה, לב חומד, כלי מעשה גומרים. נכון? ככה זה עובד. עין רואה, והלב... וואה, אני חייב את זה. בא המוח אומר, לא, אתה חייב, זה אסור. השם לא מרשה, החוק לא מרשה, הדבר הזה אסור. אבל אני רוצה, סתום את הפה, שתוק. נקסט, הבא בתור. זה שליטה. רשע, ראה, חמד, נגמר. זה כבר בשלב הבא. כלי מעשה גומרים. הוא כבר עובר לשלב הבא של העשייה. הוא ממש, מה שנקרא, עובר לעשייתן. הוא עושה את זה מיד. למה? גם אם הוא רוצה, הוא לא יכול לשלוט. הוא לא יכול לשלוט. הוא משועבד לליבו. סיפרתי לכם פעם, ואני אספר את זה בהקשר הזה עוד פעם עכשיו. אחי הרב דניאל, השם ישמור אותו, סיפר פעם, אומר, הייתי במקווה ביום שישי, יצאתי מהמקווה, ואני רואה שני ילדים חסידים יושבים, עומדים שם בנטילת ידיים, הם מדברים אחד עם השני, אתם יודעים, הפאות שלהם מסולשלות ורטובות, והמים מסתובבים ככה, אופס, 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 טפטף. אחד אומר לשני, ינקי, אומר לו, מה? אתה יודע מה קרה לי היום? אבל מה קרה? אומר, עליתי לאוטובוס, והנהג אומר לי, אתה יודע, תראו נהג, תראו נהג בן 50, קרסי לא מגיע עד להגה, בלי טיפת מחשבה ושכל. אם הוא מתווכח עם ילד בן 5, וילד בן 8, ולא משנה שילד בן 8 עשה ממנו פופרה ותראו איך. אומר לו, אמר לי הנהג, אתה יודע שאני מרחם עליכם, אתם הדתיים? אומר לו הילד, למה אתה מרחם עליי? אומר, תראה, אתה הולך ברחוב, יש איזה בחורה יפה, יש איזה מודעה עם תמונה, אתה לא יכול להסתכל. אז אני מרחם עליך. אמר לו החבר שלו, נו ומה ענית לו? אמרתי לו, יותר מה שאתה מרחם עליי, אני מרחם עליך. אמר לו, למה? אמר לו, תראה, אם אני רוצה לא להסתכל, אני יכול. אתה רוצה להסתכל, לא יכול. אתה נכנס עם אוטובוס בתוך הקיר. הנהג, בלעת על השום, כנס, כנס. ילד קטן עשה עם חפורפרה. במה אתה מתפאר? שאתה עושה מה שאתה רוצה? זה לא מה שאתה עושה, אתה מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה, אתה עושה. מה שהלב שלך מכתיב לך, את זה אתה עושה אפילו שאתה מבין שזה לא טוב. בשכל אתה מבין שזה לא טוב. אדם עכשיו בא, ניגש, נכנס לאיזה חדר, רואה שם מערימה של כסף. בעל הבית לא נמצא בפנים. מה הלב אומר? השתבח שמו לעד. אילו נתן לנו את ממונם, דיינו. אח שלי, שים איזה חבילה בלי שירגישו.
ותעשה ככה, מה נשמע? מכירים את זה? לא קרה כלום. והשכל אומר לך, לא תגנוב, לא תגנוב, לא תגנוב. החפץ חיים פעם היה בבנק, וזה החפץ חיים? קודש קודשים. אי אפשר לתאר. אני שמעתי על החפץ חיים כל החיים שלי, ולמדתי עליו כל החיים, ואני לומד את הספרים שלו כל החיים. ואני אגיד לכם משהו. זה משהו שלא קרה לי בחיים שלי. מי שזוכר לפני כמה שנים יראו איזה סרט, סרטון שרואים בו את החפץ חיים הולך. אני ראיתי את הסרטון הזה וראיתי את החפץ חיים הולך, אני קיבלתי פחד, אי אפשר לתאר את זה. שבועיים הייתי בחרדה הזאת של לראות את הדמות קודש הזאת. אני אומר לכם, אני לא זוכר כזה דבר שקרה לי בחיים שלי. אי אפשר לתאר מזה החפץ חיים. כזה קטן, בגוף, נשמה מפה ועד אינסוף. מפחיד, עירת שמיים שהייתה לו, זה היה פחד אימים. עירת שמיים ואהבת השם והדבקות שלו בבורא והאמת שלו זה משהו שלא נתפס. לא נתפס בשכל אנוש. לא נתפס בשכל אנוש. צריכים לדעת. הגדולים הללו חיו את הקדוש ברוך הוא ביום, בלילה, כשישנים, כשערים, כל הזמן. לא היה להם רגע הפסקה של ניתוק מהבורא יתברך. כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן שיוויתי השם לנגדי תמיד. אז כשאתה מתבונן בדמויות ההוד הענקיות הללו, מה שלט שם? המוח. שימו לב מה היה חפץ חיים, כמה אמיתי היה. שתי סיפורים אני אספר לכם. פעם כשהוא היה כבר בגיל מבוגר, מעל 70, קרוב ל-80 שנה, הוא היה באיזה בית, ונכנסה אישה סקנה ואף אחד לא היה שם. אז הוא התחיל לצעוק, ייחוד, ייחוד, ייחוד. אתם יודעים מה זה ייחוד? אסור להיות עם אישה ביחד בבית אחד כשהדלת סגורה. זה נקרא איסור ייחוד. למה? שהם יבואו לידי עבירה. שהרבה אנשים לא יודעים את זה. הולכים לעבודה, הוא מתקן לכונות כביסה, סוגר את הדלת, האישה בבית. אתם יודעים כמה אנשים ככה נכשלו בעבירה עם אשת איש, יש לכם מושג בשכל שלכם. אני מדבר עם אנשים, סיפרו לי מה קרה להם בתוך בתים. אתם לא רוצים לשמוע. אתם לא רוצים לשמוע. מזעזע, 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 אבל אני יכול להגיד, פנאטי. תדע לך, אם זה גזירה של חז"ל, זה אמת לאמיתה. אין תזוזה. איחוד זה סכנת נפשות. כפשוטו. אסור להתייחד עם אישה. נגמר. ודרך אגב, שהרבה לא יודעים גם, יש הלכה בשולחן ערוך, זה אמר בסרט עבודה זרה, אסור להתייחד עם גוי. נכנסת לבית, גוי בבית, ערבי, סגרת את הדלת, עברת לאיסור איחוד. למה הוא חשוד על הרציחה? זה, אצל אישה זה חשוד על עניין של העריות, זה חשוד על הרציחה, יכול להרוג אותך. צריך לספר לכם יותר מדי, ראיתם מה היה בשבת. יש אמונה באלה, ילד בן 13. אין להם גילאים, ואין בהם יפים, הוא נראה חמוד. החמוד הזה, פתאום יוצא לו השד, אתה לא יודע מי זה. אין בהם אמונה. אם חז"ל גזרו איסור ייחוד עם גוי, זה איסור ייחוד עם גוי, אסור לך להיות איתו בבית. אז אל תחפש סיפורים. כתוב אסור? זה אסור, זה שולחן ערוך. אל תזוז ימינה ולא שמאלה. איסור ייחוד עם אישה, זה איסור ייחוד עם אישה. אז החפץ חיים היה זקן, והיא הייתה זקנה. אז רצו התלמידים, אמרו לו, רבנו, מחילה, אבל המצב בשוק לא מי יודע מה. כבודו זקן, היא זקנה, נא איחוד. אמר להם, אתם לא מבינים מה זה יצר רע. תוך דקה יצר רע יעשה אותי בגיל 15 ואותה בת 13. זה יצר רע. זה היה עירת שמיים שלהם. יום אחד החפץ חיים נכנס לבנק. מי יפחד מהחפץ חיים? קודש קודשים, זהיר בממון ברמות שאי אפשר להבין. הוא היה לו חנות. החפץ חיים הייתה לו חנות. בהתחלה פתח חנות, והיה מוכר שם דברי מקולת. היה מוכר כמה שעות ביום, והיה הולך ללמוד. לאט לאט הוא ראה, כל העיר, מפסיקים לקנות אצל האחרים, באים רק אצלו. אמר, מה זה, אני מזיק לאחרים? אז זה עוד לא שבר אותו. תשמעו מה קרה, תראו כמה הוא זהיר בממון. יום אחד, אישה אחת קנתה מלח, כמה עולה מלח? היום, כמה עולה שקית מלח? שקל 90? 2 שקל? זה המחיר של מלח. שכחה שם את זה, והוא לא ידע את נפשו. וואי, גזל, זה לא שלי. כל בן אדם שנכנס לחנות נתן לו שקית מלח בחינם, שאולי זה הוא. קח שקית מלח, אולי זה אתה, אולי זה את. לכולם נתן לו שקית מלח. אחרי זה הוא סגר את החנות, אמר, אני לא רוצה להיכשל בגזל. סגר, אמר, לא רוצה. תבינו על מה אני מדבר איתך, אי אפשר לתאר מזה האנשים האלה. דתיים גנבים. דתיים גנבים. אלה יושבים על השיברים למעלה, לא משנה, שר האוצר ההוא וההוא, גונבים את כל העולם, והגנבים זה הדתיים, שם הגנב. אתה
יודע איזה עירת שמיים, איזה פחד היה לצדיקים מלגעת, בממון שלו שלהם נגיעה קלה, אין לך לתאר. חפץ חיים נכנס לבנק, היה בחדר שם, היה שם ערימות של דולרים על השולחן. המנהל יצא, השאיר את החפץ חיים לבד, הוא רץ אחר וצוק לו, ייחוד! הוא אומר לו, מה ייחוד? הוא אומר לו, דרך אגב, גם להתייחד עם ממון זה ייחוד. יצא רב, הוא יגיד לי, תיקח. הוא אומר לו, אבל הרב לא ייקח! הוא אומר לו, מה זה קשור? עצם הייחוד הזה לא טוב. אני לא רוצה להיות לי הזה. תחשוד בי מחד נעלן? אני לא פה. אל תשאיר אותי בחיים ליד כסף. שמעתם על מה מדובר? על איזה רמה של אמת של אנשים? בוטי, זה, לאלה אפשר לקרוא בני אדם. אפשר לקרוא לו בן אדם. אם היה ביטוי בעולם שחפץ חיים ביטה על מישהו הכי הרבה, יעני זה היה סי, הוא אמר, הוא היה מנץ'. מנץ' ביידיש זה בן אדם. זה המדרגה הגדולה. לעולם יהיה אדם. קודם כל תהיה בן אדם. להיות בן אדם זה להיות איש אמת. לעולם יהיה אדם. ירא שמיים. בסתר כבגלוי. גם בסתר, אח שלי. לא רק בגלוי ליד אנשים שאתה מפחד מה יגידו. איי, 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 רבי יוחנן, לפני שנפטר, תלמידיו באו לבקרו, שהיה חולה. אמרו לו, תלמידיו רבנו ברכנו. לפני המיטה צריך לברך. ככה יעקב אבינו ברך את בניו לפני מותו. תן לנו ברכה. מה מצפים שיברך אותם איזה ברכות, מי יודע מה? מה אמר להם? אמר להם רבי יוחנן, יהי רצון, יהי רצון, יהי רצון. תשמעו מה אני אברך אתכם, שיהיה מורה השמיים עליכם כמורה בשר ודם. תפחדו מהקדוש ברוך הוא כמו שמדווחים בני אדם. אמרו לו רבנו עד כאן, זהו. תלמידיו של רבי יוחנן, כל אחד מהם מחיי מתים. זה הברכה שאתה מברך אותנו. אמר להם, הלוואי, אתם אומרים לי עד כאן, הלוואי שתזכו לכזה דבר גדול. מאיפה הראייה שלי? הנה בואו, בשעה שאדם עושה עבירה, מה אומר? הלוואי לא יראה לי אדם. ואין, מישהו רואה אותי? אבל השם רואה אותך. עדה, איתו אני אסתדר. הלוואי לא יראה לי אדם. הנה, אתה רואה שאדם מפחד מבני אדם, יותר מה שפחד מאחרים. פעם הייתי בזה הזכר, שמעתי איזה חכם, אמר יפה. אמר בן אדם, הלוואי שיהיה מורה השמיים עליכם כמורה בשר ודם. תראה, אנשים לא מפחדים לעבור על עבירות בתורה. אבל הרופא אמר, תשמע, זה, אם אתה אוכל את זה, אתה יכול לקבל מחלה כזאת, וזה מחלה כזאת, וזה מחלה כזאת. הלוואי שתראה מהקדוש ברוך הוא כמו שאתה מפחד על הבשר והדם שלך. כמה אתה מפחד לא להיות חולה, אה? לא נוגע בזה, זה מביא מחלות. תהיה מורה השמיים עליכם כמורה בשר ודם. חפץ חיים בעצמו, הדבקות שלו בקדוש ברוך הוא הייתה מפחידה, והיראת שמיים שלו. וזה שהוא היה רואה כל הזמן שיוויתי השם לנגדי תמיד. הוא מסופר עליו שיום אחד היה עם איזה עגלון אחד, היה לוקח אותו בעגלה. בטח כולכם מכירים את זה, אבל רק לחזק את מה שאנחנו אומרים. היה לוקח אותו בעגלה. העגלון לא יודע מי זה החפץ חיים, כי הוא לא היה לבוש כמו רב. הוא היה לבוש איזה כובע קסקט, היה נראה כמו איזה מוכר דגים, איזה סבא טוב. באמצע הדרך, העגלון עוצר, ולא מצא למי להגיד. הוא אומר לחפץ חיים, תראה, יש פה מלא תפוזים בעצים. אין פה אף אחד, אף אחד לא רואה. אני אלך, יעמיס כמה איזה שק, אתה תראה, מישהו בא, תצעק לי. תביאו מצא לעצמו חברות, אתה חפץ חיים שיעזור לו לגנוב במטומטם הזה. אני לא טוב, תלך. איך שהוא מגיע לעץ, הוא צועק לו, רואים, רואים, אוהבת, מגיע לעגלה. מבין אף אחד, למה אתה? פעם הזאת תסתכל טוב. רואים, רואים, תגיד, מה יש לך אתה? אומר לו, טיפש, רואים. יש שם מצלמה, מסתכלת עליך 24-7, טמבל, מה אתה מסתכל? בני אדם, הוא רואה אותך, מה יעשו לך? שם, אוי ואבוי לך. פה מה יעשו לך? תנו לך איזה כנס וזהו, אוי ואבוי לאדם שגזל בעולם הזה. שיעה מלאה אבונות, מי מקטרק בראש? גזל, איפה ראינו את זה? בדור המבול, מה כתוב שם? כי מלאה הארץ חמאס מפניהם, והנה משחיתם את הארץ. חמאס זה גניבה! אז כל אחד צריך לדעת. שאנחנו באמת, רבותיי, מגיעים להכרה בשפלותנו, אני ואני ואני, שאדם מתגאה, בר מינן. אדם שמתגאה, בר מינן, זה אדם שנהיה רחוק מהקדוש ברוך הוא. רחוק מהשם. הוא נהיה רחוק מהקדוש ברוך הוא. מי שמתרחק מהשם, מה הפלא שהוא מגיע לכל העבירות שבעולם? הגאווה היא שורש לכל המידות הרעות. אין מידה רעה בעולם כמו הגאווה. כתוצאה מהגאווה, אדם מגיע לכל העבירות שבעולם. והענווה היא שורש לכל המידות הטובות. אם אדם ענב, כל המידות הטובות ישנן בו. ענב, שפל ברך, יודע לסבול, יודע להקשיב,
יודע להיות סולף, סלחן, לא מקפיד, לא יוצא מהר לריב עם בני אדם, יש לו שלוות נפש, זה אדם גדול. אדם צריך לדעת. אתה לפעמים לא מבין כמה אתה חוסך לעצמך צרות, על זה שמישהו ביזה אותך והשפיל אותך ועשה לך, ואתה שותק, זה דבר גדול, וגם יותר מזה. יש לפעמים שהקדוש ברוך הוא מנסה את האדם, ויש לו כל מיני איסורים. פה דבר כזה ושם, זה נהיה כמו שרשרת וגלגל. אבל האדם הזה לא מעיז לפתוח את הפה שלו. לא מכתחס בשלום, בא ומטריס כלפי מעלה בר מינן. אלא באמת נזהר. באמת נזהר בלשונו. שלמה המלך אומר, האלוהים בשמיים, ואתה על הארץ, על כן יהיו דבריך מעטים. אוי ואבוי לאדם שפותח את הפה שלו כלפי מעלה. אוי ואבוי, יש פעמים בר מינן, אנשים שלא יבוא ולא יהיה בהלוויה, אומרים, למה עשית לו ככה? לא מגיע לו? אז מה אתה אומר? לא מגיע לו? זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא עשה פה דין מעוות חלילה. אין אמונה ואין עוול, ואתה אמרת עליו ככה? התפאר הגרזן על החוצב בו? תגיד לי, מה? אתה נהיית עכשיו שופט ודיין חס ושלום כלפי הבורא, ואתה אומר לו שהוא לא בסדר? מה אתה מבין בחשבונות שמיים? מה אתה יודע מהאיש הזה שאתה מדבר עליו שנפטר, לשידתך הוא טוב, מה ראית מה הוא עשה בחדרי חדרים? ואולי הוא יצויר כדברך שבאמת בסדר, אתה יודע גלגולים אחרים, מה הוא בא לתקן? מה אתה מבין מהחיים שלך? אולי תשאל אותי איך תינוק נפטר, מה חטאת זה? תינוק קטן בעריסה, בר מינן מוות בעריסה בין שלושה ימים, ולא יבוא ולא יהיה, בין חודש, מה חטא? הוא חטא? לא חטא מעולם. אז מה כן? אתה לא מבין בחשבונות שמיים. יש אנשים שבאו לעולם הזה, התיקון שלהם זה להיוולד ולמות עוד הפעם, לטעום עוד פעם טעם איתה, זה הוא בא לתקן. נולד, מת. עכשיו, למה ההורים האלה קיבלו את זה? עוד חשבון של הקדוש ברוך הוא איתם. למה הוא בא דווקא להורים? אין, הכל מדויק עד להפליא. מה שאנחנו לא מבינים, קוצר בינתנו, קוצר השגתנו. זה לא הופך אותך ליודע הכל, אנחנו לא יודעים כל. אז לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הגאווה נותנת לאדם לדבר, לשון מדברת גדולות. ואדם שהוא ענב, הוא כנוע, יפתח את הפה שלו. כשאנשים גסי רוח, גאוותנים, הוא יכול לצעוק על אבא שלו. הוא יכול לקלל את אבא שלו. הוא יכול אפילו להרים עליו ידיים. למה? הוא גאוותן. הוא גס רוח. אדם שפל, אבא שלו ייתן לו מכות והוא לא... חזל מספרים על דמה בן נתינה, גוי שהיה באשקלון. בטח שמעתם עליו. אותו גוי שנולדה לו פרה אדומה בעדרו. אז דמה בן נתינה מספר עליו המדרש. תראו איזה גוי הוא היה. הוא מסופר עליו שהייתה לו אמא משוגעת. והוא היה שר חשוב. עם כל המדים ועם כל הפלאפלים ועם כל הזה, ליד החיילים שלו. יום אחד אמא שלו באה, הורידה את הנעל שלה ותפחה לו עם הנעל בפנים. פוצץ אותו ליד החיילים שלו. הוא עומד, לא זז, נפל לה הנעל מהיד, אחרי שהרביצה לו, באמצע שהרביצה לו, הרים את הנעל, נתן לה ביד, שתמשיך להרביץ לו. אומר המדרש, תסתכל מה זה גוי, מבין מה זה, אין מצב שהוא חלילה יחזיר או יצעק, אלא עוד נותן לה את הנעל, קחי, תמשיכי להרביץ לי, את אמא שלי. איפה זו היקר? זה מטורף, אה? התבטלות. זה נקרא ענווה, התבטלות. אדם לא צריך לנסות את עצמו בניסיונות כאלה, כן, הבן איש חי וכל הפוסקים כותבים שאדם שיש לו הורים שהם לא שפויים, שלא יגור באזור שלהם כדי שלא ייכשל בכיבוד הורים. לא שפויים בדעתם, יעשו לו כל מיני דברים, יכול להיכשל. אל תגור במקום שלהם. תדאג למישהו אחר שיעזור להם, תפל בהם, אתה אל תהיה שם. למה? אתה יכול להיכשל בהם. לכן כל אחד צריך לדעת שהפה של האדם זה קולמוס הלב, כמו שאמרנו מההתחלה. מה שאתה חושב זה מה שאתה מוציא. לכן אתה צריך להיזהר איך אתה מדבר. לפני הקדוש ברוך הוא. האלוקים בשמיים ואתה על הארץ. אני כאילו דבר לך מעטים. הגמרא מספרת על לוי, אחד מגדולי האמוראים, לוי, רב ולוי, ראיתם, שמעתם הרבה פעמים רב ולוי. אז לוי, פעם אחת הגמרא אומרת שהיה תענית גשמים, במסכת תענית הגמרא מספרת. והוא רצה לגרום שיהיה גשם, אז הוא דיבר קצת לא, כביכול לא מתאים כלפי הבורא. הוא אמר, כן, אתה ריבונו של עולם, מה אכפת לך? עלית על המרום, ואתה שם, ואנחנו פה בלי גשם. זה פחות או יותר היה המלל שלו.
אומרת הגמרא לעולם על יתיח אדם דברים כלפי מעלה. שהרי אדם גדול יתיח דברים כלפי מעלה ומנו לוי. מי זה האיש הזה? לוי. ומה קרה לו? בהתלע. נהיה צולע. איפה זה? לוי אח וקידה כמה דרבי. רצה להראות לך עושים קידה. זה יורדים למטה, ואתם יודעים מה זה? אני לא יודע אם יש מישהו היום יכול לעשות את זה. היו יורדים בבית המקדש ככה, ממש בפישוט ידיים ורגליים, ועולה בלי כופף את הרגליים. עולה ככה. יש דבר כזה, אתם מכירים? שוכב, הוא עולה ככה. בלי לדחוף, בלי ידיים, בלי כלום. עולה, חזרה. איפה יש דבר כזה? ככה היו עושים. לוי עשה את זה, היה יודע לעשות את זה. ואומר רש"י, הלחץ על האגן מאחור. יש לחץ גדול בפעולה הזאת, ונהיה סולע לכל ימיו. אומרת הגמרא, למה? זה הרע לו בגלל שאז דיבר כלפי הבורא. נהיה סולע. לכן אל תטיח דברים כלפי מעלה. עכשיו תראו מה כתוב בספרי חסידות. איך כתוב שם? כי חמת אדם תודקה, שארית חמות תחגור. מוכר הפסוק? כי חמת אדם תודקה, שארית חמות תחגור. מה זה אומר? אם האדם הגיע למצב שהשם נותן לו בומבות, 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 חמת אדם, צרות, תודקה, וכל זאת אומר, תודה ריבונו של עולם, שלא יותר גרוע ישתבח שמך לעד, ברוך השם, עשם, ולא נתן למות רגלנו, עשם למשל בחיים נתן למות רגלנו. שארית חמות תחגור. היה שארית, היה צריך לקבל עוד איזה 18 בומבות, תחגור. אמר שבחו די. לא נותנים לו מקום לזה. הוא ככה, וואו וואו, הוא השתיק עליו את הדין, גמרנו. לשון קונמוס הלב, תדבר כמו שצריך. על דיבור אחד אפשר לשלם הרבה כסף. בעולם הזה, בעולם הבא, זה לא בכסף. הלוואי זה היה כסף. שם זה דברים שהשם יצילם. לכן כל אחד צריך לדעת. אנשים מוציאים כללות מהפה שלהם. למה תוציא כללה מפיך? הגמרא אומרת מסכת שבת. כל המנבל פיו, מעמיקים לו גיהנם. איך הגמרא מתחילה את זה? הכל יודעים כלה, למה נכנסת לחופה? למה כאן נכנסת לחופה? להיות עם בעלה? אז יש כאלה בחופה, מנבלים את הפה שלהם, מתחילים לדבר על בינו לבינה וכל מיני, אתם יודעים, אנשים גסי רוח, יש להם פה מלוכלך. כל המוח שלהם זה זימה וניאוף. זה מה שהם מדברים. הכל יודעים כלה, למה נכנסת לחופה? אלא שכל המנבל פיו, מעמיקים לו גיהנם. זאת אומרת, לא מספיק כמה גיהנום עמוקה, מביאים בובקט, חופרים, עושים לו יותר עמוק. שמים אותו למטה בג'הנה. למה אתה מדבר מילים שלא צריך לדבר? למה אתה מקלל? יש ילדים קטנים, אתה שומע את הקללות שלהם, אתה מזדעזע. ילד בן 5, איזה קללות, איזה מילים גסות, מזדעזע. ואבא שלו, מבסוט. מה אומר לך, היית איזה גבר? הוא יודע לך, לא נופרר. זה גבר, ואבא שלו דפוק. זה גבר? זה אבא לא נורמלי. אני כל ימיי, מאז שהייתי ילד, בחיים לא הוצאתי כללה מהפה. כאלה מהסוג הזה, בחיים. אם הייתי מעז להגיד מילה, בכלל אפילו לא דומה לזה, אבא שלי נותן לי סתירה, הראש היה עף. זה אף פעם לא קר, כי אף פעם לא רציתי. אבל זה היה, כאילו, מה? איפה הלכת? מה שייך בכלל? רבותיי, העולם שלנו היום נהיה עולם הפוך. מי שעושה שטויות, ההורים שלו גאים בו. אנשים מתפארים. הבן שלי יש עשינוי מין. איזה חמוד. מה? זה אנשים נורמליים, תגידו לי? הבן שלי נהייתה בן. לא נולד לי בן עד היום. ועכשיו בסימן טוב, בן בא לנו. ים זרובים, ים שוגעים, ים טורפים. הרסתם לילדים שלכם את החיים, שיגעתם להם את המוח. תראו איזה מדינה מטורפת, מכניסים משוגעים לתוך הגנים ואומרים להם, אבא, אבא, אמא, אמא. רוצים להוריד מתעודת הזהות את הקטע של אבא ואמא. הורי א', הורי ב'. למה? לא לפגוע במצעד הגאווה. על זה נאמר אנשים נאורים. אנשים שנוערים אולי, כמו חמורים יכול להיות. זה מטורף! אחד מהתלמידים שלי אומר לי, הרב, תקשיב טוב, מישהו שאל אותי שאלה. אמרתי לו, מה? תקשיבו טוב כמה זה מזעזע. 6 מיליון יהודים נרצחו בשואה. שם יקום דמם, יבח שמם וזכר זכרם של כל שונא וצרורי ישראל.
יום בשנה יש יום השואה. כמה זמן? יום אחד. כמה חיילים נרצחו? היום כמדומני זה כבר גיל 24,000? תורף. נפגעי פעולות האיבה, כבר נהיה יותר. כמה מקבלים יום בשנה? כמה זמן יש? גאווה? חודש הגאווה. בואו נבדוק לאן אנחנו שייכים. לאנשים נורמליים או למטורפים, מטורפים בכל קנה מידה אפשרי, זה לא אמיתי. הפכו אותם לקדושים. מה, להטאבים? תגיד לי. אתם ראיתם איזה דגל הם עשו? איזה דגל יש להם? כל מיני צבעים, כל צבעי הקשת. הם צודקים, כל כך אמיתי. צבעי הקשת, נכון, זה בדיוק בגלל הקשת. למה הקשת באה? בגלל מבול. למה בבול בא? בגלל זה. כתוב שבזמן מבול היו זכרים מתחתנים עם זכרים ונקבות עם נקבות. לא חדש. והשם הביא מבול. קשת, הם צודקים, קשת. הם מזכירים את המבול כל הזמן. זה דור המבול, זה דור המהבול זה. זה אנשים מטורפים. והמדינה מצדדת בהם, ואל תפגעו בהם, אל תגיעו במשיחי. משוגעים על כל המוח. איפה הלכתם? במה אתם מתהדרים? באיזה דברים גועל נפש, שהנפש היפה סולדת מהם. שאני הייתי ילד, וכל אחד מהבוגרים פה זוכר, שמישהו שהיו מכנים אותו בשם הזה של האנשים האלה שמסתובבים בצורה הזאת, היו רואים אותו קצת עם סממנים של נקבה, וואו, וואו, מה היו עושים לו? תפרקים לו את העצמות שלו. והיום, אני אמרתי, עוד מעט אנשים יגידו, מה? אתה נשוי לאישה? זה לא נורמלי. למה, מה? אני משה. אני, יש לי בעלי דודו. אנשים נדפק להם המוח. אני אומר, זה נהיה עולם של מפגרים? תראו שאני אומר, זה לא אמיתי. לא אמיתי. לא תראו בחיים שלכם, רבותיי, חתול זכר, הולך עם חתול זכר. תעשו סלדות באוויר, לא תראו את זה. סוס עם סוס, לא תראו. כמה שהוא סוס, אומר, בואי נה, מה, אני חמור? תגיד, אתם השתגעתם לגמרי. מה עובר לכם בסכר? בואי נה, אתם בני האדם. זכר נברא בשביל נקבה. נקבה נברא בשביל הזכר. לא טוב להיות האדם, לא תעשה כנגדו. אישה. איש ואיש. ואברי גלעד עושה להם חופה וקידושים. מישהו אחד מהתלמידים שלי אמר לי, הוא היה בחתונה של שני גברים מהעבודה שלו. אברי גלעד עשה להם חופה. אתה בשבילו והוא בשבילך ושתיכם בשביל שתיכם. מה אני אגיד לכם, ברוך משנה הבריות, אנשים נדפק להם השכל בעולם שלנו, אני אומר לכם, הולך ומאבד גובה. זה פשוט, אתם לא שמים לב שאנשים כבר הופכים את זה לדרך חיים. זה כבר הפך להיות, אתה המשונה. הם נתנו להם גובה כזה, זה כמו היום עשו מעמד האישה. חבר'ה, מה עם מעמד האיש? מרוב שנהיה מעמד לאישה, זה כבר לא שוויון זכויות. האישה למעלה, והגבר למטה. בוא נראה גבר אחד שאשתו תתלונן עליו. לא משנה, תמציא עליו שטויות. באותו רגע הוא נעצר. תעשה הפוך, תתלונן על אישה, נראה אותך. מה יעשו לה? תסתדר איתה, קנה לה פרחים. בעזרת השם שתמות, תנסים פרחים על הקבר. מה אתה רוצה ממני עכשיו? תגיד לי, אתם השתגעתם? זה לא שוויון זכויות, זה לשים את האישה למעלה והגבר בזבל. למה העולם הזה צריך לראות כזה מטורף? שמישהו יגיד לי, למה? אין לב. אין לב, תדעו לכם, זה אנשים שאין להם לב, הלב שלהם נמצא הרחק הרחק מכאן, אין להם לב. כל אלה מכל השמאל הנאור המטורף, שמעתם מה קרה אתמול? אני הזדעזעתי. אני לא מאמין שזה קיים. ואני לא מאמין שאנחנו עדיין עומדים פה בשקט. רבותיי, אתמול שתי גננות, אתה סיפרת לי? שתי גננות, זה גננות, צייעות, אמרו לילדים בגן שטוב מה שקרה בירושלים, הפיגוע הזה. כי הן מצדדות במחבלים. יהודיות. הן שמאלניות. אתם מבינים ממה אני חי? אני רוצה להגיד לכם שהאויב שלנו זה לא הערבים. זה האויבים שלנו. אלה האנשים שמסיתים ומדיחים והולכים ומרימים דגלי אשף. אני לא יודע איך המדינה לא עוצרת אותם. אני הייתי עוצר כל אחד ואחד מהם. כל אחד בהפגנה הזו שלך עם דגל אשף, אני רוצה לראות שחרדים היו מניפים דגלי אשף. אני מתאר אתכם ששוברים להם את העצמות ודם את הרגליים. אבל הם שמאלנים, מותר להם הכל. והימנים האלה פחדנים. הם לא יודעים לעשות משילות. אחד הבעיות הכי גדולות שלנו רבותיי זה שאנחנו מפחדים מה יגידו. אנשים מפחדים להיות חרדים, מפחד להיות דתי, מה יגידו השכנים. תגיד לי, ממי אתה מתבייש? על מה אני צריך להתבייש? עשיתי משהו רע? שיתבייש מי שלא שומר שבת, בייש לשמור שבת, בייש לברך, שיתבייש זה שלא מברך, שיתבייש, הוא גנב. מי שלא מברך הוא גזלן.
שיתבייש זה שלא מניח תפילין. אני צריך להתבייש בתפילין שלי? אני מתבייש באבא שלי. תראו לעצמכם אחד הולך ברחוב, אומר לאבא שלו, אבא, תעשה טובה, שלא תגיד לאף אחד שאתה אבא שלי, שתעשה לי פדיחות. מה? אתה מתבייש באבא שלך? אני שואל, אתם מתביישים באבא שלכם? אני לא מבין את זה. אז אנחנו, אנשים מתביישים בחרדיות שלהם, יש כאלה, מה, חזרת בתשובה? עכשיו, מה הוא עושה? הוא מצטדק. לא, לא, למה? כן, בטח. איך אתה עוד לא חזרת, אבל? אני לא מצליח להבין, כאילו, מה אתה מתעמם? מה, שמת כיפה, מישהו מת, אני משתתף. אש לי, תעשה שיתופי מבואות, ירובי חצרות. מה אתה, אני דתי, אף אחד לא מת, מישהו צריך למות? אבא שלך צריך למות שתגיד קדיש? אבא שלך צריך למות שתתפלל? אתה משונה. אם כן, הקדוש ברוך הוא, גם כשאבא שלך מת הוא לא קיים. ואם יש בורא עולם, אז תמיד הוא קיים. לא הבנתי מה קרה כשאבא שלך מת, פתאום נהיה אלוקים? איך אחד אמר לי? עוד הרב, שבוע הבא, אני מספיק לשמור שבת. מה? נגמר לי. מה נגמר לך? מה זה ספירת העומר? אמר לי, לא, אבא שלו מת לפני שנה, ובדיוק נגמר השנה, הוא מפסיק לשמור שבת, הוא שמר בשביל אבא שלו. תגיד לי, אתם השתנענו, שתגענו. מה עובר לאנשים בגולגולת? תגיד לי, מה הולך לך בזכת? אנשים צריכים להצטדק על עצם קיומם. היהודים, כל הזמן בעולם אנחנו מצטדקים, מצטדקים. מה אתה מצטדק? תעמוד על הרגליים שלך. הלו, ויגבה ליבו בדרכי השם, ותרום ותגביה קרננו. אל תתרפס. כל הזמן מתרפסים, גם בימין, כל הזמן מתרפס. מתנצלים לפני השמאל. לכו הביתה, למסור חשבון שהיו בממשלה, הם דרסו, והרסו כל חלקה טובה בלי להתחשב באף אחד. למה אתם כל כך נרפסים? מה קרה? מתי אנחנו לא שמים לב? במקום שהטובים יובילו, הם מצטדקים לפני הרשעים. תגיד לי, מה נהיה ממכם? תעמוד על הרגליים שלך כמו שצריך, ותדפוק על השולחן, תגיד, זה החוק. ומי שיעבור עליו יענש בכל חומר הדין. אנחנו נפרוש מההייטק, לכו הביתה, אני אעזוב את הארץ, תעשה את זה כמה שיותר מהר, אני אשלח לך כרטיס, עליי. אני אוסף כסף שלם כרטיסים, עופו מפה. רק לכו! הרסתם וטימאתם כל חלקה טובה, מי צריך אתכם פה? אני הולך, לך כבר. למה עוד לא הלכת מזמן? לא הבנתי, אני עושה את זה לפני 10 שנים. היה פה הרבה יותר נקי. קלקלתם כל חלקה טובה. להטאבים, קשקושים, שטויות, מה עשיתם פה? תגידו לי משהו אחד טוב שהם עשו האנשים האלה. ארגון בצלם, זה ארגון של שמאלנים, שהולכים ומסנים אותנו בעיני העולם. מי עושה לנו את כל הצרות? זה האנשים הרעים האלה. יראו לי תמונות, אני אומר לכם, אני התבכיתי. תמונות של חיילים עומדים, מזמן זה היה. באה ערבייה, נותנת לו כפות. וואלה, נראה אותך, תחזיר לי. עומד כמו בובה. לא זז. למה, וואלה, אני מצלם אותך עכשיו. תגיד לי, מה נהיה פה? אם זה היה במדינה אחרת, הוא לוקח דקה של הרובן, נותן לקחת לתוך הראש, כמו שהורגים דג קרפיון, וזהו, נחי הביתה. מה את מרביצה לי? מה הולך כאן? תגידו לי, מה, החיילים שלנו נהפכו לברווזי מטווח? למה? העולם שלנו, רבותיי, מאבד כיוון ומאבד זיהוי, תדעו לכם, מאבדים זיהוי, מאבדים את הזהות היהודית, מאבד את הזהות של עצמו אפילו, אני גבר או אישה? נראה, אני אחליט מחר. לא יודע, נראה לי, אולי אני אחליף. תגידי, מה זה פה? מה, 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 מה הולך? מה נהיה בעולם המטורף הזה? כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים. כשאתה תהיה שענה בשפל ברך, ואתה תתקנה למי שאמר והיה העולם. אתם יודעים מה אמר? כשבחו למשה רבנו? ואיך אומר שמה? ידעתי כי אתה ועבדיך טרם תראון מפני אדוני אלוהים. אתם עוד לא נכנעתם. אתם עדיין כשעורף, עדיין הלב שלכם הגס, הלב הערל הזה שלכם עדיין הוא עווה. צריך לתת עוד כמה צ'פחות. אני לפני שבועיים, לי פה אחד התלמידים, הוא גר בנחלים. ביקחתי אותו ביום שישי. הוא אומר לי, הרב, בוא רגע, יש פה מאחורה חוות סוסים של איזה יהודי אחד חרדי שיש לה חווה טיפולית. הגעתי לשם. סוסים, אתם יודעים, מסודרים בתוך האורוות שלהם. אני רואה סוס אחד מחוץ למכלאה, קשור, יש לו פרצוף רע. אמרתי, תשמע, זה הסוס הזה נראה סוס רע מעללים. אומר לי, איך קלטת אותו? טוב, אני רואה הרבה סוסים, זה עוד סוס. סוס רע נראה, ממש רע. אומר לי, קלטת אותו. עוד לא מספיק לדבר, אני רואה אותם לוקחים אותו, נכנסים בפנים לתוך המכלאה הגדולה, ויש באמצע עמוד, והבחורצ'יק שלנו לוקח שוט, ועושה ככה, רוצה לסובב את הסוס מסביב. הסוס עלה על שניים, אחרי סיבוב קטן, עלה על שניים, וירד עם שני הרגליים שלו לראש שלו. אומר לכם, עוד שנייה הוא מרסק לו את הגולגולת, בשנייה האחרונה הוא ברח. אני במקומו הייתי בורח, רק רץ. לא מפסיק לרוץ.
גם שהוא געזה, כאילו לא קרה כלום. עוד פעם, לקח, הביא מקל, דופק בו, דופק בו. והסוס רק מחפש אותו. תן לי שנייה אחת להגיע אליך, תראה מה אני עושה לך. אני אומר לכם, ניסים, ניסים. פתאום הסוס הסתובב, נתן לו זוגיה. אני אומר לכם, אם הוא פוגע לו בראש, הוא מפרק לו את הראש לחצת. אתה יודע איזה זוגיה? בכל, עם כל הגשמק אומרים ביידיש. הוא לא מפסיק. כשהוא ברח החוצה והשאיר את הסוס בפנים, אז הם אומרים, הוא עדיין לא קנוע. צריך לתת לו מכות, לשבור לו את העצמות, רק אז הוא יקנע. הבנתי מסר גדול. יש סוסים בעולם. שאדם מקבלים את העשר מכות, יש אנטיביוטיקה, יש מינון. חייב לגמור 10 כדורים. לא תגמור את העשר מכות, לא תהיה בן אדם. שברו לך את העצמות, אתה תחזור להיות בן אדם. יש אדם, לומד מהשכל. שמע, הפנים, הבין. כשאנחנו היינו ילדים, עוד בבית ספר למורה היה... הייתה שליטה ועוד איזה, שאני הייתי ילד, היינו רואים את המורה, אנו משקשקים. מנהל? נפשי יצא בדברו. לא הגיע. היינו רואים את השרת, היינו מתים. השרת? אימאלה, השרת! אתם יודעים איזה... אתם לא מבינים איזה היררכיה היה בבית ספר. היה פחד, היה אימה, היה כבוד, היה מורה. מי היה יסדבר למורה? תעמוד בפינה. אני רוצה עוד אמר, מורה, תגיד לילד, תעמוד בפינה. אימא שלך, תעמוד. זה הרי שאני לא אבוא אליך. תעמוד בפינה. אם היה יותר חמור, אומרת לו, תעמוד בפינה עם ידיים למעלה. אתם יודעים מה זה, נעמוד עם ידיים ככה? אחרי שתי דקות אתה לא מרגיש את הידיים. המורה, אני יכול להוריד רגע? לא! אתה עומד. והמורה הייתה אומרת, אם לא נכנס לך דרך האוזניים, זה ייכנס דרך הרגליים, אולי דרך הידיים. מי שלא מבין מהאוזניים, יבין מהרגליים. נכון הוא ללצים שפטים. הלץ יקבל הרבה מכות. למה? הוא לא רוצה להיכנע. אני אכניע אותו. עוד מכה בשוט, עוד מכה במקל, עוד זפתה. בסוף תראה את הסוס, הולך בריקוד. מה קרה? איך נהיה את הבחור טוב? אומרת, שמרו לי את כל העצמות, זה יישאר שלם. עזוב אותי. יש אנשים לא מבינים מהשכל, לא מבינים מהאוזניים. למה? למה לא תקשיב? שומע לעצה חכם, אוזן שומעת הוכחת חיים בקרב חכמים תלין. פתח את האוזניים שלך, הסנה אוזניך כאפרכסת, ותקשיב לכל מילה שיוצאת מפי החכם. מה הוא אומר לך? הוא נותן לך דרך חיים, הוא נותן לך חיים. גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה. זה נותן לך חיים, זה נותן לך תקווה, זה נותן לך כיוון בחיים, שלא תתעה, שלא נבוש, ולא ניקלם, ולא ניקשר. אתה הולך בדרך אמת. במקום ללכת בזיגזגים ולקבל זפתה מפה וזפתה משם, יש לך GPS, GPS, יש לך לא GPS, יש לך Waze מדויק, לא Waze שבטעות מכניס לך לכפר ערבי ואולי יהרגו אותך שם. Waze של הקדוש ברוך הוא שאין בו טעויות. מדריך אמיתי, סע קדימה. סע! אם אנחנו היינו מבינים את זה, אשרינו מטום חלקנו מנעים גורלנו. אשרי אותו אדם, אשרי אותו אדם רבותיי שהאוזניים שלו פתוחות. שהלב שלו פתוח, לא רק האוזניים. יש אנשים שומעים באוזניים, אבל לא חודר אליהם ללב כלום. כי הלב שלהם וליבו רחק ממני. בפיו ובשפתיו כבדני, וליבו רחק ממני. הוא מתפלל, אבל הלב שלו לא פה בכלל. הוא לומד, הלב שלו לא פה בכלל. הוא בא לשיעורים, אני אומר לכם, אני ראיתי אנשים, אני לא מאמין. אנשים שאני מכיר אותם, ששנים מגיעים לשיעור, מדי שבת בשבתו. כבר 20 שנה. איזה שיעורים, איזה חיזוקים שאנשים... אני אומר לכם, נהיו חרדים, באו חילונים, הגיעו עם אייפונים לשיעורים, בשבת עם אייפון. בחורות הגיעו עם גופיות, היום נשואות לאברכים. הייתי יום אחד בחתונה, אתם יודעים, אני לא יודע מה הולך, אתה כבר שוכח, אתה כבר לא סופר. זה אלפים של אלפים, זה עשרות אלפים, זה מאות אלפים ששמעו אותך בלייב או לא בלייב. אני מדבר אתכם על אלה ששמעו אותי בלייב. נגשה אליי קבוצה של 10 אנשים בחתונה. הרב, הרב, כולנו חייבים לך את החיים שלך. היינו קבוצה של בנות, כולנו. הגענו לך עם גופיות, חצי ערומות. תראה, כולנו נוסעות לאברכים היום. זה הכל מהשיעורים שלך. מטורף! אין זה דבר! אז איך יכול להיות? רבותיי, בן אדם 15 שנה, אני אומר לכם, מגיע לשיעורים. פגשה אותי אשתו. שהשם יחזיר אותו בתשובה שלמה. אומרת לי, הרב, הוא לא מניח תפילין. הוא לא מברך על מה שהוא אוכל. הוא לא עושה כלום. הוא בא לבית כנסת בשבת, הוא לא מתפלל מילה, היא אומרת לי. תדע לך כלום. אני אומרת לו לברך, הוא אומר לי, סתמי את הפה, תסכים בעניינים שלך. אומרת לי, כל השבת הוא קורא עיתונים של חילונים. אני הייתי עמום. מה? איך יכול להיות? אין בעולם מציאות כזו. הוא יושב בשיעור, הוא לא פה. הוא סתם יושב.
הוא יושב בשביל מלא טופס. הוא יושב בשביל מלא את הפרוטוקול, בסדר, ראיתי. הוא לא נמצא שם. כשאדם יושב לפני הרב בשיעור, צריך לשים את האוזניים ואת הלב שלו. פנתנה לי בך ועיניך לי. המוח שלו כולו שותה בצמא את דבריהם. והווה שותה בצמא את דבריהם. הוא לראות אנשים שיושבים בשיעור תורה, פה שלהם פתוח. אומר, אם לא יכנס דרך האוזניים, אולי יכנס גם מהפה קצת. כולו, רוצה לשמוע כל מילה. הרי החכמים, כמה שיש תורה בעולם, תראו, תמיד רוצים עוד תורה ועוד תורה. זה לא נגמר. תראו כמה ספרים יש, יוצא ספר חדש, מרן הרב עובדיה שהיה חי, עליו השלום, מתגעגעים לימים האלה. כל ספר שהיה יוצא, היינו כולנו רצים, נגמר. שנייה, עכשיו זה הגיע, אין. חכו למהדורה הבאה. כל ספר שהיה מוציא, שנייה, רבותיי, כל האברכים, כל מי שמבין עניין ויודע מה זה ספרים של הרב עובדיה, שלא יצודו הפס, שנייה, אין את הספרים, אין להשיג. תגיד, אתם השתגעתם, חסר לכם תורה, תראה כמה ספרים יש. מה? אני אומר, מה זה דומה? תראו, יש תכונה מאוד מעניינת בדגים בים. הדג בים שוחה. חסר מים בים? יש דבר כזה שהים חסר? ים מלא. אין סוף. והנה רבותיי, הדגים בים יש להם תכונה מאוד מעניינת. שיורדות טיפות מהשמיים של גשם, הדגים עולים אל מה עושים? מה אתה עושה? עוד טיפה אחת של מים. ים דרוב. זה גודל הים. אומר אותו דבר, התורה נמשלה למים. תלמידי החכמים נמצאים בתוך ימה של תורה. כל טיפה חדשה שהבאה עוד איזה ספר, תביא, אני רוצה לראות, אני רוצה ללמוד, אני רוצה להתקדם, מתחיל איזה חדיה, איזה סברות יש שם, איזה הלכות, איזה חידושים, תביא! זה תורה, זה ים שאין לו סוף. זה ים שאין לו סוף. רחבה מן ים וארוכה מארץ מידה. אין סוף לתורה שלנו. כמה שתלמד, הפוך בה והפוך בה דקול הבא. כמה שאתה לומד יותר, תראו פלא. כמה שאתה לומד יותר, אתה מבין כמה אתה לא מבין. זה המיוחד בתורה. כמה שאתה לומד, אתה יודע שאתה לא יודע. מי שאומר לך, אני יודע הכל, דרך הוא לא יודע כלום. מי שאומר לך, אני לא יודע, הוא יודע. איך הגמרא אומרת? איסטרה בלגינה, קיש קיש קריה. מה זה אומר? קח קופה, שיש בה שקל אחד, עושה רעש, עושה. קח קופה מפוצצת, תעשה? לא שומעים לו. מי שמלא תורה, אין רעש. לא שומעים אותו. הוא לא מבלבל את המוח. מי שלא יודע כלום, אני, מה אתה, אתה לך הביתה, מה אתה יודע מה חיים שם? אני יודע ואני יודע, אתה לא יודע כלום. מי שיודע לא מדבר, מי שמדבר בדרך כלל לא יודע, ככה זה עובד. מה שצריכים לדעת רבותיי זה, אני רוצה למלא את עצמי בתורה, אני רוצה למלא את עצמי ביראת שמיים. איך עושים את זה? בינת הלב, דרך האוזניים זה נכנס. תקשיב, תשמע, תתבונן בדברים ותפנים. אתה תרוויח את החיים שלך. אתה תרוויח את החיים שלך, ותדע לך שהקדוש ברוך הוא לא מחפש את גבוהי. איך גמרא אומרת על הפסוק? ורמי הקומה גדועים. דווקא אלה שרמי קומה, יש להם גובה, יש להם גאווה, הם הגדועים, הם החתוכים. זה לא אדם שלם. אדם שלם, זה רבותיי, זה אין שלם יותר מלב שבור. אדם שיש לו לב נשבר, יש לו בינת הלב, יכול להבין את מצוקתו של השני. תדע לך, אדם שהוא בדרך כלל, לא אומר חס ושלום על כולם, בדרך כלל מי שעשיר, לא מבין את העני. השבע לא מבין את הרעב. יש כאלה יושבים בממשלה למעלה ברוב המעלות, הוא בכלל לא יודע מה העם סובל. בכלל לא מעניין אותו, זה לא מדבר אליו. לא מעניין אותו שיש סל תרופות, דברים שהם לא בסל תרופות והוא לא יכול להשיג אותם. מה אכפת לו? מה זה העניין שלי? שיסתדר. בשביל מה שמו אותך שם למעלה? ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות? למה שמו אותך שם? בשביל לדאוג להם. בשביל זה בחרו בך. שזה אתה יושב בממשלה, זה המקום שממנו צריך לצאת עזרה לעם? ומה אתה עושה עם זה? לקחת את זה לעצמך? שאנשים גאוותנים, שאנשים שקרנים, מרמים. אתה חושב שכשהוא יכול לבוא איתם חשבון? שיקרת. שיקרת לבוחרים בך. זוכרים את ראש הממשלה הקודם? לא, גם הקודם וגם הקודם של הקודם. היה שניים ביחד. שתי צועדים ביחד. הראשון שבהם היה שקרן, פתולוגי, אין דברים כאלה. שיקר לבוחרים שלו, שיקר לעם. כל מילה שנייה שלו, אם אומר לך תאריך, אל תאמין לו. אומר לך, אם הוא ראשון, לך תבדוק. אל תאמין, שקרן, אין דברים כאלה. מטורף על כל המוח, זה לא אמיתי בכלל. איך אתה משקר, בריש גלי, והוא מדבר. תגיד לי, והכי בדיחה שהוא בא לתת מוסר כשהממשלה נבחרה, הוא בא לתת מוסר. הם משחיתים את העם שהם נותנים כסף לאברכים.
מושחת כמוך, לא קם בעולם. לא היה מושחת כזה, רבותיי, לא היה כזה מושחת. אחד שעשה כזה דבר, שרימה את הבוחרים שלו ועשה אחרת, מי אתה בכלל? אז אדם יכול לשקר, אתם יודעים, זה מזכיר לי סיפור. אדם משקר, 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 כשמתגלה הקלון שלו, זה הכי מצחיק. היה איזה אחד, פתח משרד, למשרד לתיווך. משרד תיווך. עכשיו, מי שזוכר שאנחנו היינו ילדים, מאוד היה קשה להשיג גב טלפון. היום יש לו טלפון. כולם אין להם טלפון, יש להם פלאפון. היום החברה מתחננת לך, תעשה טלפון. מי יעשה טלפון? כולם פלאפונים. אז פעם בזמנו להשיג קו טלפון, היית יכול להזמין, הוא אומר לך עוד 3 חודשים, אולי לך תור, אולי. אז הוא פתח משרד תיווך, אבל אין לו טלפון. הזמין קו, אמרו לו עוד 2 חודשים. איך הוא יעבוד בטלפון? תגיד איך אפשר לעבוד שם. אבל הוא חייב לשדר עסקים. מה הוא עשה? הוא עשה איזה פטנט שכשהוא לוחץ על כפתור, הטלפון עושה דרם דרם, את זה הוא הצליח לעשות. טוב? תיווך, מם, מם, מם. בסדר? נכנסים אנשים, והבן אדם יושב מולו, והוא לוחץ על הכפתור, דרם דרם. שנייה, נשמה. הלו, הדירה בתוך רחוב דובדבני, 14, נשמה, פה צריך למהר, פה נחטף הכל כמו עגבני, סליחה, דרם דרם, הטלפון השני. והוא יושב מולו, וואו, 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 פשוט, כמה, אי אפשר לדבר איתו. רבע שעה הוא רק דרן, גרן, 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 ואנשים אומרים, וואו, וואו. והוא מבסוט. יום אחד בא מישהו, עושה לו, שלום, שלום, שב, שב, שנייה. דרן, דרן, אלו, גן, בלה, בלה. אנדרס. אמרו לו, אהבל, אני מחברת טלפון, באתי להתחיל לך קו. מה אתה מוכר לי, תותים, אין לך קו. אדם יבוא לשמיים. השם, אני הייתי בקשר עם זה, בקשר עם זה, ים טומטם, אין לך קשר בך, לא חיברתי אותך. כולך היית מנותק מעצמך אפילו, איזה קשר היה לך. מעצמך היית מנותק, ממני היית מנותק, מהתורה היית מנותק, מהעם שלך היית מנותק, ומעצמך היית מנותק, וזה הכי גרוע. אנשים לא מחוברים לעצמם אפילו, אני מחותם לכם את זה. לעצמו הוא לא מחובר. הוא משקר את עצמו, משקר את החיים שלו, משקר את המשפחה שלו, משקר את כל העולם כולו. אבל הראשון ששיקר זה היה את עצמו. זה פרעו ששיקר את עצמו, ושיקר את העם שלו, וכל כולו חי בשקר. רק בסוף הוא אמר, מי חמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, פרשת שבוע שלנו בקריאת ים סוף. שיקר את כולם. אכל לקה ושילם. הכל ביחד קיבל בסוף על הראש שלו. ישוב עמלו בראשו, ועל קודו חמסו ירד. לכן רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, כל מילה של גדוליה של הראשונים הללו, רבנו יונה, הרמח"ל, כל הענקים הללו, רבותיי, כל מילה שלהם לא תסולא בפז. צריך לדעת, אם אנחנו נחיה לפי תורה, גם השמיים הם לא הגבול, אנחנו יכולים לסוק. אבל חלילה, להפך, בר מינן, תראו את העולם שלנו בלי תורה, תראו איזה ריסוק. זה לא סתם קרה, בניום. מי שזוכר לפני 40 שנה, לא היה ככה נראה העולם החילוני. אף אחד לא יעיז לחשוב על להט"בים. לפני 50 שנה לקל וחומר. שמעתי פעם אחד הרבנים, שכחתי את השם שלו, הרב, שכחתי את שמו, הוא סיפר, הוא אמר שלפני 80 שנה, נשים חילוניות, תקשיבו טוב, הגיעו לים, ורצו להיכנס למים. אישה, והיו הולכות, או אז בזמנו, החילוניות אפילו עם גרביים, שלא יראו את הרגליים שלהם. אומר, חילונית אחת נכנסה למים, והוריד את הגרביים, ולא צריך לתפוס אותם באפולה. אמרה לחברה שלה, אני לא יכולה לצאת מהמים כי אין לי גרביים. לכי תקני לי גרביים שאני אלבש אותם במים כי אני לא יכולה לצאת ככה. אתם הבנתם. היום הולכים גרביים על הראש כדי לעשות שוד אולי. מישהו זוכר איך נראה גרביים בכלל. שם יצילנו. הלוואי שילבשו בגדים. הלוואי בגדים ילבשו. לכן רבותיי אני אומר, העולם הולך ומדרדר יום אחרי יום. אם פעם שהיינו ילדים, הדרדור היה כל שנה, היום זה כל דקה יש כבר דרדור. כל דקה זה לא דומה לדקה הקודמת. העולם מתדרדר בצורות שאי אפשר לתאר אותן. דברים שאתה שומע, אתה לא... אתה מסרב להאמין. אתה אומר, די, נו, אתה צוחק עליי? לא, אמת, אמת. אמת, ככה. שהשם יעזור לנו, שנזכה באמת, רבותיי, כל אחד מאיתנו לקחת את הדברים, ובאמת להשתמש בבינת הלב, ולא לתת ללב להטל בנו, אלא להשתמש במוח שלנו. מה אמרה התורה, את זה אני אעשה. נזכה בקרוב לגאולה שלמה. אמן ואמן. שלום לך, אדוני. אדוני הולך העולם. שהכל יהיה בדברו. אמן. אני רק רוצה להזכיר עוד פעם את הספר שבעזרת השם הולך לצאת בקרוב. מלאכת יוסף, ספר עם 400 עמודים, מצויר, מאויר, בדפים צבעוניים, כל הלכה כל כך ברורה, עם תוספות גדולות על מה שהיה קודם לכן, עם כל מיני הקדמות נפלאות שמסבירות את מהות המלאכה.
רבותיי, ספר שהולך להיות לעזר גדול בהרבה בתי ישראל, ותדעו לכם, זה פרויקט אדיר, ששם, רבותיי, בספר הזה מושקע כבר קרוב ל-100,000 שקל, שתבינו על מה אני מדבר. וכל אחד יכול להיות שותף בספר הזה, בהרמת תרומה. מי שיתן תרומה של 500 שקל, יוכל לתת שתי שמות שיכתבו בספר הזה להצלחה, לרפואה או להבדיל, לא נשמעת. ומי שיתרום 1,000 שקל, יוכל לתת 5 שמות. אז תדעו לכם, רבותיי, שמעבר לשמות, מעבר לכל, הזכות היא לנצח. תדעו לכם, שלמה המלך אומר, והרבות ספרים הרבה. אדם שזוכה להוציא ספר, זה אתה נהיה חלק מהמוציא ספר, זה אתה מוציא ספר. הזכות שלו גדולה בשמיים, כי כל הזמן שלומדים בזה, אפילו אחרי שהוא יפטר, הוא כל הזמן עולה ומתעלה בזכות אותם לומדים. לכן זה מעלה גדולה מאוד. ומי שרוצה להיות שותף בספר, ירים את היד, נעשה לו משבח. יש מישהו רוצה לקחת, יגיד עכשיו ונברך אותו. יש מישהו? זכות גדולה ועצומה. מי אמר אני ולא קיבל? זכות גדולה ועצומה, רבותיי. מישהו רוצה לקחת? טוב. אני דיברתי, הזכרתי. יש כאלה כצריכים לישון על זה, לחשוב על זה, לעכל את זה. אבל אני אומר לכם, מי שחכם, יקפוץ עכשיו למצר רב הדי, אחר כך יקרר אותך. עכשיו זה מעלה גדולה. תגיד, אני לוקח. תאמינו לי, אף אחד לא יעני מ-500 שקל, אתה גם לא תרגיש את זה.